פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם מברך אתכם אלף אלפי פעמים. השם עליכם תחיו, תבורכו עד בלי די. איזה שמחה. שבוע הבא ראש השנה. שבוע הבא ראש השנה שהקדוש ברוך הוא מולך על העולם, תוקע בשופר הגדול לחירותנו, נושא נס לקבץ גלויותינו, מלכותו בכל משלה, השם זוכר אותנו. מדי דבריבו זכור הזכרנו עוד. השם זוכר אותנו ברחמים גדולים, איזה שמחה. הבן יקיר לי אפרים, עם ילד שעשועים, כי מדי דבריבו זכור הזכרנו. על כן אמו מאי לו, זה היום, זה היום. זה היום שבו השם זוכר אותנו. יש גם כתוב, כתם בחטטות נזכרתם לפני השם אלוקיכם ונושעתם אויביכם. זה יום שבו אנחנו נושעים מאויבינו. זה יום שהקדוש ברוך הוא זוכר את ברית אבות. איזה זכות. איך אפשר לחכות? יש לנו עוד פחות משבועיים, אבל מחכים ליום הזה שבו גם השם זוכר אותנו, מרחם עלינו. גם זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. כך הפסוק אומר. זכרתי לך, עכשיו זוכר את זה שהלכנו אחריו במדבר בארץ לא זרועה. קודש ישראל להשם, המשך הפסוק, ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם נאום השם. מי שלא יודע מה הכוונה, יראה מה קרה בבירות. אלה שירו עלינו, הקדוש ברוך הוא אומר להם, רעה תבוא עלינו עם השם. זה הכל מתחיל מזכרתי לך, חסד נעורייך, אהבת תלולותייך. השם זוכר אותנו, שבוע הבא, שבת, ראשון, איזה זכות. אבל עד שנדבר על ראש השנה, נדבר על פרשת השבוע הקרוב, פרשיות השבוע הקרוב, פרשת ניצבים ופרשת וילך, שתי הפרשיות האלה פרשיות מאוד מאוד חשובות. למה חשובות? יש בהם הרבה מעלות. אבל המעלה הכי חשובה שיש בהם, שיש בהם נבואות שמתגשמות בפועל בדורנו. אתה קורא את הנבואות האלה של פרשות ניצבים וילך, אלה דברים שמתגשמים בפועל בדורנו, ממש, בחוש ממש. גם הנבואות של הפורענות, לצערנו, כל מה שקראנו בפרשת כתבו, אז הכל התגשם בנו. ועכשיו, בפרשת ניצבים, אנחנו נקרא, ונתן השם את כל העלות האלה, איזה העלות האלה? כל מה שקראנו בכתבו, על אויביך ועל שונאיך אשר הדפוך. זה ממש, זה מה שאנחנו קוראים בפרשה של השבוע, אנחנו גם רואים בחוש מה שקורה בסוריה, מה שקורה בלבנון, מה שקורה בעיראק, מה שקורה באיראן, מה שקורה במצרים, מה שקורה בתימן, מה שקורה באלג'יר. כל אלה שהרימו יד על, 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 על עם ישראל, רעה תבוא עליהם נאום השם. אין דור שאנחנו רואים את זה בחוש כמו בדור הזה. לא יאומן הדבר הזה, פשוט לא יאומן. לא רואי, תראו מה קורה בעזה, מה קורה ביהודה ושומרון. אצל היהודים ברכה, אצל אויבינו כללה. ממש כך. ואנחנו רואים את זה בחוש. אני חייב לומר לכם, כל פעם שאני מגיע לפרשיות האלה של ניצבים, אני לא יכול לעבור את הפרשה, כמה שהיא קצרה, לא יכול לעבור עליה בלי להרים ידיים לקדוש ברוך הוא. לא יכול, אי אפשר. זה פרשה מבהילה, גם מה שמתואר שמה, לא רחוק. גופרית והמלח שריפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל עשב כמהפכת, סדום ועמורה, אדמה וצבים אשר הפך השם באפו ובחמתו. כולנו יודעים שזה היה. כולנו יודעים שזה היה. ואיך כל זה מתהפך? לגמרי מתהפך. הכל מתהפך לגמרי, ואנחנו רואים היום איזה שפע ואיזה ברכה. אין כמו ארץ ישראל בעולם, פשוט זבת חלב ודבש,
כפשוטו, ועוד לא הגענו לסוף הדרך. זה פלא גדול, פלא גדול. הדבר הזה זה נורא. גם הנבואות של ההבטחה, הרמב״ם כותב בהלכות מלכים, דבר מעניין. אומר כתוב שבימות המשיח יהיה קיבוץ גלויות, תחזור המלכות לישראל כמו שהייתה בראשונה. מאיפה? שערי נאמר, שערי התורה העידה עליו, שנאמר, מה הפסוק שאומר הרמב״ם? פסוק מהפרשה. ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך. ושב וקיבצך מכל העמים, אשר יפיצך אדוני אלוהיך שמה. אם יהיין ידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך, ומשם יקחך, והביאך אדוני אלוהיך, אל הארץ אשר הרשו אבותיך, וירשתה, ויטיבך, וירבך מאבותיך. מה זה ויטיבך וירבך מאבותיך? זה מה שקראנו בהפטרה, תחת הנחושת, אבי זהב. במקום העצים, אני אביא נחושת. זאת אומרת, יהיה יותר טוב. אם מה שהיה בבית ראשון נחושת, יהיה זהב. מה שהיה בבית ראשון עצים, יהיה נחושת. תחת האבנים, ברזל. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעשה אותך יותר טוב. אומר הרמב״ם, ואלו הדברים המפורשים בתורה, מה שקראנו עכשיו, וגם הפסוקים שאחר כך, ומה לשם את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוקיך, כל הדברים האלה כוללים, כל הדברים שנאמרו על ידי הנביאים. הפסוקים האלה של פרשת ניצבים, כמה שהם קצרים, 40 פסוקים, הם כוללים כל הדברים שנאמרו על ידי הנביאים. כן? זה דבר מעניין. לכן הדברים האלה כל כך, כל פעם שאתה קורא אותם, אתה לא יכול שלא, יש רמב"ן על התורה כותב, כותב את זה לגבי השירה, השירה שאנחנו מזכירים אותה בסוף וילך, כתבו לכם את השירה הזאת, סימה בפיהם, למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לכתוב את שירת האזינו, ולשים אותה, ומה זה לשים אותה בפיהם? שידעו אותה, יזכרו אותה, לא, שיהיה להם בראש, שלא ישכחו אותה, כי לא תשכח מפי זרעו, למה? הוא אומר, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני יודע, ייכנסו לארץ, ואכל, ושבע, ודשן, שם ירחם ופנה לאלוהים אחרים. כמו שקרה בפועל. אתם יודעים, זה מה שקרה בפועל. כל ימי שופטים, שם ירחם. עוד אם תבל, את השטרות, את אלוהי צידונים, אלוהי עמון, אלוהי מואב, אלוהי אדום, שם ירחם. אבל זה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אף על פי כן תיכנסו לארץ. אני יודע שזה מה שיקרה. חוץ פייסגה, בן קהל יודע, פני אני יודע, הכל יהיה. תיכנסו לארץ ישראל. ואני אומר לך, למען תהיה השירה הזאת לעד בבני ישראל, שלא יגידו זה מקרה. שכשזה יקרה, הם יבינו שזה ממני. לא יגידו זה הרצל, לא יגידו זה נורדו, לא יגידו זה הס, זה פה, זה שם. לא, זה הוא. הוא, הקדוש ברוך הוא זה הוא. איך ידעו שזה הוא? אני מראש אומר לך מה יקרה, ותראה שזה יקרה ותבין שזה אני. אין ארוך לך השם אלוקנו, ואז לא תך. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח. אין מישהו אחר, אתה. אין. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח. איך תדע? אם אתה זוכר את השירה הזאת. ואתה רואה מה השם אמר ומה קורה. מבהיל, מבהיל. יש דבר כזה. ישעיהו אומר, תראו לי מישהו אמר את זה לפניי, תראו לי מישהו שיכול לומר, מראש מה יקרה. אגידו אותיות לאחור, תראו לי אם יש מישהו שיכול לומר את זה. קדימה, כל אחד יכול להגיד לך, כן, ודאי. נו, יש מישהו שיכול להגיד מראש מה יקרה? יש מישהו בכל הגלובוס שיכול לומר מה יקרה? יש דבר כזה? אין דבר כזה. אני אומר לך הכל.
תראה. וזה כל פרשת ניצבים, וכל ההפטרות שאתה קורא, זה ההפטרות שאתה קורא אותם כולם, אחת אחת ככה. פלג, אני כל פעם שממש קורא את דברים האלה נבעל. אומר הרמב"ן, לגבי שירת האזינו, דבר מבהיל. והנה בשירה הזאת תנאי בתשובה. בניצבים, כן יש תנאי בתשובה. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. אבל באזינו אין תנאי בתשובה. כן? רק השטר עדות שנעשה את כל הדברים הרעים ונוכל. והוא יתברך יעשה בנו תוכחות בחמה, אבל לא ישביץ זכרנו. וישוב ויתנחם ויפרע מן האויבים בחרבו הקשה והגדולה והחזקה. ראינו. ראינו מה קרה להיטלר. ראינו מה קרה לסטלין. ראינו מה קרה למדינות ערב. והוא ישוב ויתנחם ויפרע מן האויבים בחרבו הקשה והגדולה והחזקה. ויכפר על חטאותינו למען שמו. אם כן, השירה הזאת, אומר הרמב"ן, הבטחה מבוארת בגאולה עתידה על כורחם של מינים, הכוונה הנוצרים. וכחזקר בספרי על השירה הזאת. אומר הרמב"ן, ואילו הייתה השירה הזאת מכתב אחד מן החוזים בכוכבים, כך הוא כותב. אם יבוא אחד חוזה בכוכבים, יכתוב את השירה הזאת. נחרב ונשתחרב, איך אתה יודע מה יקרה? איך אתה יודע מה יקרה? שיגיד מראשית אחרית כן, היה ראוי להאמין בו. מפני שנתקיימו כל דברי עד אין לא נפל, לא נפל דבר אחד. ואנחנו, זה לא חוזה בכוכבים, זה משה רבנו, הוא אומר את זה. מפי נביאו הנאמן בכל ביתו דבר אלוקים. ודאי הוא שכל מה שעוד לא היה, יהיה. הרמב"ן כותב את זה מתי? לפני 800 שנה. הוא לא ראה קיבוץ גלויות, הוא לא ראה יישוב הארץ, הוא לא ראה בניין ירושלים, הוא לא ראה את צהל רודף 500, לא ראה. מה הוא ראה? הוא ראה גופרית ומלך שריפה כל ארצה. את זה הוא ראה. הוא ראה את הכל מתגשם בחוש עין בעין. ראה את הכל. אומר, אתה רואה את זה? אתה יודע שיהיה בניין ירושלים. אתה רואה את זה? אני יודע שיהיה קיבוץ גלויות. אמרו לו לרמב"ן, לפני 800 שנה, קיבוץ גלויות? על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? אין דבר כזה. איך היו אומרים כל גדולי הנצרות? אין סיכוי. אין סיכוי. ואומר הרמב"ן, תראו שיהיה. מי צדק? הוא צדק. משה צדק. ישעיהו צדק. ירמיהו צדק. אחי ורע, אני אומר לכם, אני כל פעם שאני קורא פרשת ניצבים, וילך כי תבוא, אני פשוט רועד מפחד. רועד, רועד. פחד. פחד, פחד, איזה דבר זה. לא יאומן, לא יאומן, פשוט מבהיל. טוב, זה הכל הקדמה, שהתרגשות קצת, כן? הניצבים וילך, ועל האזינו, ועל כי תבוא, כל הפרשיות האלה שנאמרו ביום פטירת משה. דו לכם, כל הפרשיות, מי כי תבוא, עד, וזאת הברכה, זה הכל יום אחד, יום פטירת משה. לכן המילה היום מרובה בכל כך הרבה פעמים. כן, היום הזה עם מרחה, והיום הזה, מה זה עם מרחה? אמר לי משהו, זה ייחוד האמירויות. השם האמיר אותנו, אנחנו מאמירים אותו, השתבח שמו. אנחנו רוצים לדבר היום, מה שאבא עליו השלום היה תמיד אומר, שאדם צריך להכין את עצמו לתפילות של ראש השנה. יש הלכה כזאת שאומרת, אדם צריך להכין את עצמו. אז יש דברים בתפילות שאנחנו מכירים אותם, שהם כמו התפילות של חגים, של פסח, שבועות, סוכות, אתה בחרתנו, דברים כאלה, כולנו מכירים אותם. יש דברים שהם מיוחדים דווקא לראש השנה. ואני רוצה לדבר על כמה דברים קטנים שהם מיוחדים לראש השנה. דבר אחד, קודם כל, שאיתו מתחילים את כל התפילות של ראש השנה, זה הפיוט אחות קטנה. אחות קטנה, כן, קטנה. מי זה אחות קטנה? זה משיר השירים, אחות לנו קטנה. מה כל הפיוט הזה מדבר? לא נעבור על כולו עכשיו, רק להזכירכם. זה תפילה על עם ישראל. מי זה אחות הקטנה? עם ישראל, נכון?
מהתחלה מבקשים אל נא רפאנא למחלותיה, שזה חלק מהגאולה, זה ריפוי עם ישראל ממחלותיו. כמו שאנחנו יודעים, עם ישראל היום נחשב מספר אחד בעולם ברפואה, כן? דבר שני, לגרש את הזרים מארץ ישראל, נכון? זרים אוכלים נחלותיה, מבקשים ריבונו של עולם, תגרש אותם, תביא את עם ישראל. אחר כך, הגויים מתעללים בעם ישראל, כן? כל אלה שהחריבו את ירושלים ופגעו בעם ישראל, פגעו בעוללותיה. ריבונו של עולם, ראה צונך, הרעיות זרו. אחר כך מבקשים את מלכות בית דוד, הקם משפלות לראש ממלכת. יש סידורים שאת את הבית הזה לא אומרים. למה לא אומרים אותו? פחדו מהגויים. מה יגיד הסולטן? מה, אתה רוצה מלכות בית דוד? אתה לא, אני לא טוב לך מספיק. יגיד הצאר הרוסי, מה, לא טוב אני? מה זה ראש ממלכת? אתם רוצים להיות יותר טובנות מאיתנו? יבואו כל הגויים. אז היו מקומות שלא יכלו לומר את זה. מה שנקרא חופש הדיבור. אחרי זה יש יציאה משיעבוד מלכויות. מתי תעלה בתך מבור? אחרי זה, כל גזלת הרכוש שגזלו מאיתנו, כל אחד יראה, יכול לראות מה כותב אורחיים הקדוש על הגזלה שגזלו, מישהו סיפר לי, שבת, סיפר לי שאת אבא שלו גירשו מבגדד. הוא אומר לאבא שלי, היו בבגדד רחובות, חנויות, רכוש עצום. רכוש עצום. הוא אומר ש... היה עזרא ונחמיה, לא הרשו לו לקחת משם דינר זהב. כלום. אמרו, תשאיר את הכל פה, תשאיר את המפתחות פה, תשאיר את הבתים פה, תשאיר את הסחורה פה, לך לארץ ישראל, ארום ועריה. הוא אומר, היה רכוש, את הכל השאירו שם. ככה היה גם אצל יהודי מרוקו, ככה היה אצל יהודי מצרים, ככה היה אצל יהודי טוניס. השאירו הכל. הכל. הרב עליו שלום תמיד היה אומר, עוד הם יחזירו, עוד הם יחזירו את כל הגזלה הגדולה הזאת, בריבית דריבית. בריבית דריבית, הוא היה אומר, כמו שרבי חנניה בן דוסה, שם את הסיפור, על ההוא ששכח תרנגול, ונתן לו עדר של, של, של כבשים, של עזים, נכון? אמר לו, ככה יחזירו. מלכי שבא ודדן, אשכר ישיבו. הם צריכים להחזיר את הגזלה אשר גזלו. אז זה חילה קבעו הגוי כולו ותובעש סבעו בזזו ישלו. אחרי זה אנחנו מתפעלים קרבה הקדוש ברוך הוא. לחפוץ קרבת דודה. ואחרי זה מתפעלים קיבוץ גלויות. כן? נחיה בנחת לנביא רבצה. ובסוף חזקו וגילו כישות גמר. למה זה? כי ראש השנה זה תקע בשופר גדול לחירותנו. אז זה השעה שהקדוש ברוך הוא תוקע בשופר, אנחנו מתפללים על זה. למה זה כל כך חשוב? זה יסוד לכל תפילות ראש השנה לזכור אותה. מלכות השם מתבצעת דרך מלכות ישראל. אין דבר כזה. אין מלכות השם שאנחנו עבדים. כמו שלא היה במצרים, אומר פרות, לכו תעבדו את השם, הכל יהיה בסדר, מה הבעיה? תישארו פה עבדים במצרים והכל, אין דבר כזה, לא אמר. משה, אין דבר כזה. גאולת ישראל היא דרך ישוע. זה המסלול לקידוש שם שמיים בעולם. מלכות השם בעולם באה דרך מלכות ישראל. לכן אנחנו מתחילים עם זה. וזה הדבר שצריך לזכור אותו, הוא נפקמינה לכל התפילות של ימים נוראים. השינוי הגדול שאנחנו מזכירים, חוץ מהארבעה של זוכרנו וכו', יש את ארבעה פעמים ובכן, נכון? ובכן נתקדש עמך ישראל עמך, ובכן תן פחדך, ובכן צדיקים יראו וישמחו, כל ובכן אנחנו מכירים אותה, נכון? אני רוצה לומר לכם משהו לגבי ובכן הזה. הכל זה נבואות מפורשות. מה שכתוב, התקדש שמך השם לכאן על ישראל עמך, זה מה שאמרנו עכשיו, ששם השם התקדש כשהעם ישראל מצליח. זה נאמר ביחזקאל, אחרי שהעם ישראל מנצח את כל אויביו, התגדלתי והתקדשתי,
ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. על מה? דרך עם ישראל שמנצח את גוג ומגוג ואת כל אויביו. זה הראשון. השני, זה תן פחדך השם אלוקינו על כל מעשיך, ואימתך על כל מה שבראת. ויראו לך כל המעשים, וישתחוו לפניך כל הברואים, ויעשו כולם, נכון? מה זה תן פחדך? אז זה דבר מעניין, יש בישעיהו, פרק ב', הזכרנו את זה כמה פעמים בקורונה הזאת, שלוש פעמים כתוב שכל בני האדם בעולם מפחד השם ומהדר גאונו. יש פסוק אומר, עיני גבעות אדם שפל ושח רום אנשים ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא. לפני כן כתוב, בו בצור יתאמן באפר מפני פחד השם ומהדר גאונו. ובהמשך כתוב, הוא בא במערות סורים חוט אפר מפני פחד השם ומהדר גאונו. ובהמשך כתוב, מפני פחד השם ומהדר גאונו, תן פחדך השם אלוקינו על כל מעשיך. השלב הראשון בגאולה שהקדוש ברוך הוא מפיל עליהם פחד. השם הלך, ירגזו עמים רבים. איך הפסוק אומר? השם הלך, ירגזו עמים, יושב, קרובים, תנו את הארץ. זה השלב ראשון. זה לא שהם באים כולם, רצים, מוכעים כך, כל העמים תקעו כף. לא, יש שלב לפני כן, שלב של פחד. אנחנו הזכרנו בשבוע שעבר. ידבר עמים תחתנו. מה זה ידבר? ידבר זה להדביר. ולאומים תחת רגלנו. מה זה תחת? אתה דורך עליהם. זה הגאולה. אבל זה שלב ראשון. שלב ראשון זה, כן, להוציא את הרוע. פורה דרכתי לבדי ומהמים אין איש איתי. מה זה פורה דרכתי? דורסים. ויז נצחב על בגדיי וכל מגושי מלבושי הגלתי. יש שלב שצריך כדי לחלץ את המוץ, את הזפת של היין, להוציא רק את הטוב ואת המשמח, צריך איזשהו שלב של תן פחדך, השם הנקודה על כל מעשיך. אחר כך, בהמשך התפילה, אנחנו אומרים שיבוא השלב השני. מה זה השלב השני? השלב שזה בא מתוך שמחה. אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלוך על כל העולם כולו, בכבודך, לא בפחד. וינשא על כל הארץ, ויקרח, כן? והופע באדר גאונו זך, על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פועלו כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. זאת אומרת, בהתחלה זה בא בפחד. אחר כך זה בא בשמחה. לכן, אחרי שאנחנו אומרים, עלה אלוקים בתורה השם בכל שופר, אתה אומר, זמרו אלוהים זמרו, זמרו למלכנו זמרו, כי מלך כל הארץ, זמרו משכיל. זאת אומרת, אחר כך זה בא בשירה. מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפני. זה, אבל זה, יש שני שלבים, לא להתבלבל. אי אפשר לדלג על השלב הראשון. יש שלב של פחד. אז נבלו אלופי אדום. אלה מואב יוחזה מורד. נמוגו כל יושבי כנען. טיפול עליהם ומטה בפר. יש שלב חייב. חייב. חייב של תן פחדך. אין אפשרות לדלג. אנחנו נמצאים עכשיו בשלב הזה. בשלב הזה. שהעולם כולו צריך לדעת ונשגב השם לבדו ביום ההוא. אז זה אבחן השני. מה זה אבחן השלישי? תן כבוד לעמך, תהילה ליראיך, ותקווה טובה לדורשיך, ופתחון פלא מייחלים לך, שמחה לארצך. שוב, מלכות השם מתגלה דרך ירושלים, ששון לעירך, דרך צמיחת קרן הדוד עבדך, דרך עריכת נר לבן ישי משיחך במירה בימינו, זה פסוק בתהילים. ערכתי נר למשיחי. מה זה ערכתי נר למשיחי? יש רש"י מסביר את זה. ממתי דוד המלך מדליק נרות? דוד היה מדליק, מי מדליק נר במקדש? הכהן. דוד מדליק נר במקדש, אז פעם היה לרב פירוש הזה. היה פעם איזה
וידאו שעשו אז עם הרבי מחב"ד. אז הרב עליו השלום היה אומר, אמר לרבי, אומר לו, כתוב בהלכה שהדלקת נרות כשרה בזר, לא חייב כהן. גם ישראל יכול להדליק את הנרות, אבל יש מקשים, איך הוא לא יכול להיכנס להיכל בכלל. הרב אמר את זה לרבי, אז הוא שאומרים שמדליק את זה עם מוט ארוך. יש אומרים שמוציאים את המנורה החוצה, מדליק וחזירים אותה, זה לא כמו הדלקה עושה מצווה. כל מיני תירוצים, הרב דן בכל מה שתירוצים. אמר שהרבי הוא צריך להדליק את הנורות, כי הוא מדליק אור בעולם, אבל זה לא הפשט, הפשט זה עריכת נר לבין אישה משכחה, אומר רש"י, ירושלים זה האור של העולם. וכשדוד המלך מולך בירושלים, אז ירושלים היא אור. וכשמולך שם מישהו אחר, זה חרפה. אל תיתן נחלתך לחרפה למשול בעם גויים. זה חרפה. מי שמסתובב בעיר העתיקה יכול לראות את זה. אתה הולך לכותל, אתה רואה אור, אתה עובר כמה מטרים, אתה רואה חושך. רואים את זה בעיניים, לא צריך בשביל זה להיות נביא. לא צריך, זה ממש כך. וזה כשאנחנו רק בכותל. תתארו לעצמכם מה יקרה שנהיה בבית המקדש. הגמרא אומרת שכל אישה הייתה יכולה לברור חיטים בחצר שלה מהאור של בית המקדש. התוספות מקשים, איך מותר? מעילה, אסור להשתמש באור של בית המקדש. היו חולים, לא היו עושים. אבל תתארו לעצמכם, זה לא היה רק אור רוחני, זה היה אור פיזי. פיזי. אישה יכולה לברור חיטים. אדם יכול לקרוא, אדם קורא, הכל מאיר לו. קורא בתורה, הכל מאיר לו. הכל מאיר לו, אור שבעת הימים. זה היה האור של ירושלים. אז זה הפסוק, תן כבוד לעמך. יש פסוק גם כן בישעיהו, קראנו בהפטרה. והלכו אלייך שכוח בני מענייך, והשתחוו על כפות רגלייך כל מנעצייך, וקראו לך עיר אדוני, ציון, קדוש ישראל, תחת היותך זובה וסנועה ואין עובר, ושמתיך גאון עולם מסוס דור ודור. אז רק להזכיר, אני לא זוכר מי זה היה, אני עמית סגל, שם את התמונה השנה של הנשיא גרמניה, שהגיע ליד ושם, זה השתחווה על הברכיים וירד, והשתחווה. אמר, הנה הפסוק הזה מתקיים. והשתחוו על כפות רגלך כל מנעצייך, והלכו אלייך שכוח בני מענייך, אלה שעינו אותנו, הם משתחווים. וזה עוד לא הסוף. זה הכל רק התחלה. תן כבוד השם לעמך, תהילה ליראיך, ותקווה טובה לדורשך. זה האובחן הזה. מה זה האובחן האחרון? ובכן צדיקים יראו וישמחו וישרים יעלוזו. זה גם כן. זה נאמר על קיבוץ גלויות. יש פרק בתהילים. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יאמרו גאולי אדוני אשר גאלם מיצר ומארצות קיבצם ממזרח וממערב, מצפון ומים. מכירים, נכון? בסוף מה כתוב? יראו ישרים וישמחו, וכל עוולה קפצה פיה, מחכם וישמור אליהם יתבוננו חסדי אדוני. זה מה שאנחנו קוראים פה. יראו ישרים וישמחו, ובכן צדיקים יראו וישמחו וישרים, זה הפסוק הזה. ובהמשך, וכל עוולה קפצה פיה. ועולת תקפוץ פיה. ממש ככה. למה כשיש גאולה לעם ישראל, הצדיקים רוקדים משמחה. עוד יהודי עלה לארץ מצרפת, אתה יכול לרקוד, לברך שהחיינו. עוד בית נבנה בארץ ישראל, אתה אומר מזמור לתודה. עוד כביש נבנה פה בכניסה לירושלים, אתה אומר נשמת כל חי. זהו, יראו ישרים וישמחו. אבל מה קורה
נגיד זועבי, שהיא באה, רואה פה את הכביש שבונים בירושלים. כל עוולה קפצה פיה. כל פעם שעם ישראל עולה, כל עוולה קפצה פיה. זה מה שקורה. עולה אתה תקפוץ פיה, והרשעה כולה כי השם תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אנחנו בדור שזה קורה. אנחנו בדור שזה קורה. איך אפשר לומר את הפסוקים האלה בלי לבכות? איך אפשר לומר את הפסוקים האלה בלי לרקוד? איך אפשר לומר את הפסוקים האלה בלי להודות לקדוש ברוך הוא? איזה פסוקים אלה? אנחנו אומרים אותם בדור שלנו, מי זכה לומר אותם כמו שאנחנו זוכים לומר אותם? מי זכה לומר אותם? אנחנו רואים את זה בעיניים, איך זה מתגשם. ובעיקר, בעיקר הסוף, ותמלוך, אתה הוא אדוני אלוהינו, מהרה על כל מעשיך, בהר ציון משכן כבודיך, ובירושלים עיר מקדשך, לא בניו יורק, לא בלונדון, לא ברומא, לא ביוהנסבורג ולא בשום מקום אחר, רק ירושלים. רק עם ישראל, שנאמר, אם לא אדוני לעולם, הכוונה על כל העולם, אלוהיך ציון דור ודור, הללויה. אז זה אחד. אז אני רק אומר את זה כדי, אנחנו אומרים את זה הרבה פעמים, גם ביום הראשון, גם ביום השני, גם ביום כיפור. תשימו לב לפסוקים האלה, לפסוקים שצריך לומר אותם, בדורנו במיוחד, בחיל וברעדה. יש עוד דבר שתדבר עליו, אנחנו אומרים את זה באלוהינו ולאבותינו, שבת אומרים גם רצינה ומנוחתנו. ותאר לי בנו לעובדך באמת, כי אתה אדוני אלוהים אמת, ודברך מלכנו אמת וקיים לעד. מה זה הדבר הזה? מה פירוש? יש פה שלוש פעמים המילה אמת, נכון? ותאר לי בנו לעובדך באמת, הכוונה בלי זיוף, אנחנו אומרים את זה תמיד. מה זה כי אתה אדוני אלוהים אמת, ודבר חמלכנו אמת וקיים לעד? אומר רבית יוסף, בסימן תף קוף פי בית, שני דברים. כשאתה אומר השם אלוקים, כן? זה אביה, זה שם רחמים, אלוקים זה שם דין. ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים, זה היה בראש השנה, נכון? רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם בדין, ראה שהעולם לא מתקיים, שיתף איתו רחמים. שיתף רחמים בדין, העולם יכול להתקיים. או אדם הראשון כתוב, הקדוש ברוך הוא עשה אותו דין, אז הוא אומר, כי ביום החול חיים, אין לו מות למות. היה צריך אדם הראשון, ביום ראש השנה למות, אכל, נברא, אכל מעץ הדעת, היה צריך למות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, לא, יום הקדוש ברוך הוא אלף שנה, שיתף רחמים בדין. אז אנחנו גם אומרים, כי אתה השם אלוקים אמת. השם אלוקים פירושו, רחמים ודין. שם הוויה זה רחמים, אלוקים זה דין. ראש השנה זה שני הדברים ביחד. עלה אלוהים בתרועה, הוויה בכל שופר. כן? לכן אומרים, השם אלוקים אמת. ברור? שניים. ודבר חמלכנו אמת וקיים לעד. אומר בית יוסף, בשם הכל בו, לפי שאמר מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, ומלכותו בכל משלה, לכן הוא אומר, ודברך מלכנו מת וקיים לעד, פירוש, אתה הבטחתנו בכמה מקומות בעניין הגאולה שתהיה לך לבדך המלוכה, ולכך אנחנו מבקשים שתאמת דבריך, כי דברך אמת וקיים לעד. זה הפירוש לפסוק השני, אז אתם אומרים את המילים האלה, תעצרו רגע, תזכרו, ותשימו לב. מה אתה אומר? למה פה, למה אתה מזכיר את שני הדברים הללו? עוד דבר אני רוצה להזכיר שקשור לתפילות ראש השנה, זה הקריאה בתורה. אנחנו יודעים שביום ראש השנה האדם הראשון נברא, בא לגן עדן, השם מצווה אותו, מדבר איתו, נכון? ובאותו יום הוא אוכל מעץ הדעת, הנחש שנמצא לצערנו בתוך גן עדן. מה לעשות? זה המציאות. זה רמוז בקריאה של היום הראשון וגם בקריאה של היום השני. אבל ביום הראשון במיוחד. אנחנו אומרים שיום הראשון זה דין, השני זה רחמים, נכון? אז מה כתוב בקריאה של היום הראשון? והשם פקד את שרה, נכון? כאשר אמר, ואז השם לאברהם כאשר דיבר. זה לא יצחק נולד, זה עם ישראל נולד. זה איזה חסד יש לנו ביום הזה. אחרי 100 שנה אף אחד לא האמין. אף אחד לא האמין שזה יכול להיות, הנה זה קורה.
וזה כמובן מעשה אבות סימן לבנים, שאף אחד לא האמין בשואה, מי האמין? גמרנו, עבוד, עבודים היהודים, עבודים, עבודים, מי האמין? הנה זה קורה. והשם פקד הצרה כאשר אמר. אנחנו רואים גם כן, פוקדנו בעוד הטובה, זכרון ירושלים ירח. אבל מה קורה אחר כך, בכל הפרשה? תמיד שאני קורא את הפרשה הזאת, אני... מה קורה פה בראש השנה? אתה מתחיל לדבר על אברהם, נולד יצחק, פתאום מה? בא לך ישמעאל. ש... כן? ותרס שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. מה זה מצחק? כולנו מכירים את הרעשי שם. נכון? זה הפשט, הוא רוצה להיות כמו יצחק. אני יצחק, לא הוא יצחק. מה פתאום הוא, אני. הוא, ככה הגר, משפילה את שרה. ותקל בעיני גבירתה. נכון? הנה, אני פה. זה מה שקורה, זה הנחש שנמצא בגן עדן. השם משפיע טוב, והנחש מגיע. זה גם המשך הפרשה. מה זה המשך הפרשה? יצחק, ויזרע יצחק בארץ ההיא, והמצא בשני מאה שערים, הכל ברכה, ברכה, נכון? כל מקום שהוא חופר, באר, ברכה, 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 נו מי מגיע? אבי מלך. פלישתים סותמים את הבארות אשר חופר. זאת אומרת, מצד אחד יש לך ברכה, מצד אחד יש לך את הנחש. זה מה שאנחנו קוראים ביום הראשון. לשים לב. לשים לב. ויש אור החיים. מבהיל, מבהיל, מבהיל. זה ביום השני. ביום השני אנחנו קוראים את העקדה, נכון? איך מסתיים את העקדה? פחד. בי נשבעתי נאום השם. כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך יחידך. כי ברך אברכך, והרבה הרבה את זרעך. איך ההמשך? כוכבי השמיים. כל שורה שפת... וירש זרעך את שער אויביו, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. עקב השני שמעת בקולי. מה כתוב אחר כך? גמרנו. אלוקים נשבע לאברהם, ברך אברכך, הרבה כוכבי השמיים, התברכו בזרעך. וזה שבועה כבר עכשיו. זה יותר מברית, זה יותר מדיבור. זה שבועה, בי נשבעתי בעצמי. כן, כתוב שאברהם יוצא, הוא שומע שמלכה ילדה את טבח ואת גחם ואת תחש ואת מח... ופילגשו ושמה הראומה, גם היא ילדה. מי זה מעניין? פילגש שלו, אכפת לי מה הפילגש שלו ילדה. את מי זה מעניין? שואל אור החיים הקדוש, רש"י גם רומז לזה. מה? את מי זה מעניין? עכשיו היית בעקדה, ברך וברכך, התברכו בזרעך כל גוי ארץ. טבח, גחם, תחש, מאחה. מה הם אומרים? לכו לכל הרוחות. את מי זה מעניין? את מי זה מעניין? מה התשובה? אומר אור החיים הקדוש, דברים מבהילים. אומר, כל פעם שנוצר פרי, יחד איתו נוצרת קליפה. ואם יש שמונה בנים מהגבירה אצל יעקב וארבע מהשבחות, כך גם בקליפה יש שמונה מהגברת וארבע מהפילגש. אותו דבר, את זה לעומת זה, 12-12. קליפה קודמת לפרי. אל תיבהל. אם אתה רואה את הקליפה, אתה יכול להיבהל. לא, תמיד לפני התפוז באה הקליפה. בהתחלה יש רק קליפה. איך כתפוז צומח? בהתחלה יש פרי, אתה תאכל אותו, זה חומץ, זה בוסר, אי אפשר לאכול אותו. רק שהקליפה, פתאום קליפה, קליפה, הוא, כמה קליפה יש. צומחת הקליפה, צומחת הקליפה, בסוף הפרי בפנים. אתה קונה כאילו תפוזים, את הקליפות אתה שם הרשפה, ואת הפרי אתה אוכל, ומברך עליו, ברכה להשם יתברך, נכון? ככה זה. עוד לא בא יעקב, עוד לא נוצרו השבטים, עוד לא נולד יעקב, כן? כבר אתה עכשיו, יש 12 בנים לקליפה. 8 ו-4 כמו שעתידים להיות אצל יעקב. למה? כי בכל גן עדן יש נחש.
צריך לזכור את זה. ואת שני הדברים אנחנו מזכירים גם ביום הראשון וגם ביום השני. זה הקריאה בתורה. ההפטרה, וואי וואי וואי. אותו דבר, מה ההפטרה ביום הראשון? השם פקד את חנה. מה פירוש פקד את חנה? זה שמואל, זה המלכות בדוד, זה מקום, זה בית המקדש, זה נבואה בעם ישראל, אביהם של נביאים כתוב עליו. נו, מה קורה יחד עם זה? וכי עשתה צרתה. גם כעס בעבור הרעימה. יש כזאת ברכה? כי זה מה שצריך לעשות עכשיו? להתווכח איתה, להריב איתה, להציק לה, לקנטר אותה. זה מה שיש לך לעשות? מה התשובה? בכל גן עדן יש? זה התשובה. והנחה שזה גם מתלבש על אלי. למה אלי כתוב, ויחשבה אלי, השיקורה? חכמנו אמרו שכשהיא מביאה את שמואל לבית המקדש, אחרי שהיא גומלת אותו, אז אלי מחפש כהן להקריב את הקורבן בשילו. אומר לו הילד הקטן הזה, רגע, רגע, סליחה, לא צריך כהן, גם ישראל יכול לשחוט. שחיטה כשרה בזן. אומר לו, מי אמר לך? אומר, לא כתוב ושחט הכהן, כתוב והיזה הכהן. על שחט לא כתוב ושחט הכהן. זאת אומרת, שחיטה, גם ישראל יכול. להזה, צריך. אומר, אתה יודע, אתה צודק. אבל אתה מורה הלכה בפני רבו, ומורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. אומרת לו חנה, מה? מה אמרת? ילד בן שנתיים, מה אתה חייב מיתה? אומר, לא, תראה, הוא סתר את דבריי. ואומרת לו, אתה יודע כמה התפללתי על זה? לילד הזה התפללתי. מה לא בדעתך? עד שהיא משכנעת אותו, שלא ירום אותו. מה אנחנו רואים? יש ברכה, יש לכל ברכה את המתנגדים שלה. זה כאב גדול, אבל זה מה שאנחנו רואים. זה מה שאנחנו קוראים, קוראים, צריך לדעת את זה. לכל ברכה, לכל פרי יש קליפה. ולכן בשירת חנה כתוב, אדוני יחתו מריביו עליו בשמיים יראם אדוני. ידי נפסי ארץ, וייתן עוז למלכו וירם קרן משיחו. תזכרו את זה. למה? כי לפני שנדבר על ההפטרה של היום השני, יש בתפילות של ראש השנה, הרבה פעמים אנחנו מזכירים על הרמת קרן עם ישראל. למשל, איפה אנחנו אומרים? אמרנו, שמחה לארצך, ססון לירח, וצמיחת קרן. מה זה צמיחת קרן? מה זה צמיחת קרן דוד אבדוך? זה כבוד, כן? זה הכבוד של, כמו הקרן, שזה הכבוד של העיל, כן? וגם הכוח שלו. זה הכבוד של עם ישראל, והכוח שלו. זה צמיחת קרן דוד אבדוך. גם חנה, ותתפאר חנה ותאמר, אלץ ליבי באדוני, רמה קרני באדוני. או ויתן עוז למלכו וירם קרן משיחו. מה שאנחנו אומרים, הרחמן הוא קרן לעמו ירים. אנחנו רואים גם כן אחרי תקיעת שופר, איך הפסוק שמה בתקיעת שופר? תקרא את הסידור. אנחנו אחרי תקיעת שופר, מה? אנחנו מזכירים פעמיים את, את, נראה בפנים, מה? הנה, כל כלי יוצר עלייך, לא יצלח. וכל לשון תקום איתך למשפט, תרשי. הרב היה אומר, צריך לנצח את האויבים, גם במלחמה, זה כל כלי יוצר עלייך, לא יצלח. אחר כך, בכל השיחות שיש עם האום והשמום וכל אלה, זה כל לשון תקום איתך למשפט, תרשי. כן? ובהמשך כתוב, זאת נחלת עבדי אדוני, צדקתם את ינאום אדוני. אדוני יחתו מרבב עליו השמיים, ירעם אדוני ידין אף שערת, יתן עוז למקום וירעם קרן משיחו. ולפני כן אנחנו אומרים,
כי תפארת עוזי מועטה וברצונך תרום קרננו. למה? כי תקיעת שופר צריכה להרם קרן ישראל עמך. לכן מזכירים את זה גם בהפטרה של חנה, וגם פה, את מה שחנה אומרת. כי תקיעת שופר זה לא רק חירותנו, זה לא רק קיבוץ גלויות, זה לא רק המלאכת השם, אלא הרם קרן ישראל עמך. תן כבוד השם לעמך. זה התפילות. תזכרו את זה. מחכים כבר, נכון? אתם מחכים כבר לא ראשונה. אתם רוצים כבר לומר את הפסוקים האלה. הפסוקים המתוקים האלה. טוב, נחזור. אז אמרנו שזה ההפטרה של חנה. ויש את ההפטרה של היום השני. שזה אי אפשר לקרוא אותה בלי לרקוד משמחה באמצע התפילה. לא יפה להפריע למתפללים האחרים. אבל אם אדם יתפלל בבית, את ההפטרה הזאת צריכים לקרוא אותה בריקודים. למה בריקודים? כי כל ההפטרה הזאת שאומר אותה ירמיהו לפני 2500 שנה, כולה מתקיימת בדורנו. כולה. זו ההפטרה מבהילה. עוד אבנך ונבנית, עוד תתאי קרמים ונתת, עוד תתאי... רגע, איפה זה? זו ההפטרה שכולה, כולה, כולה מתקיימת בדורנו. זה פלא גדול, זה הפטרה שכולה פלא. וכל ההפטרה הזאת, אנחנו רואים אותה עין בעין, פשוט עין בעין. כל ההפטרה. אנחנו קוראים אותה, מכיוון שכתוב שם, הבן יקיר לי אפרים, עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור הזכר, מי זה אפרים? אפרים? מי זה אפרים? כשאומרים אפרים, מכוונים לירובעם בן נבט. שהיה משבט אפרים. כל מלכות ישראל, שהייתה צרות צרורות. צרות צרורות. זה מה, זה הבן יקיר לי אפרים. אפילו אלה. אפילו אלה. אומר הקדוש ברוך הוא, כי מדי דברי בו זכור אזכרנו. על כן אמו מאי לא נאום השם. אבל כל הפרק כולו מדבר... שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבת עולם, ואהבת עולם אהבתיך, זה הפרק הזה. עוד אבנך ונבנית, עוד תעדית ופייך, ויצאתם כל משחקים, עוד תתאי קרמים בערי שומרון. אין דור שלא, בדור הזה ראינו את זה. אמר לי פעם, סיפרתי לכם, סיפר לי, אמר לי פעם, יוסי דגן, ראש המועצה האזורית בשומרון, אומר לי, בדקנו, בכל השומרון, אין קרם ענבים אחד של ערבים. אין. ביהודה יש, בגליל היה, בשומרון לא היה. אומר, למה לא היה? כי זו הבטחה מיוחדת לעם ישראל. עוד תתאי קרמים בערי שומרון, זה רק 2000 שנה. הם לא נותנים שם קרמים, כנראה שלא צמח להם. ירמיהו אמר, ריבונו של עולם זה שמור, זה לא בשבילם, זה בשביל עם ישראל. הוא זורע, לא צומח לו. לא צומח, נס, בעיניים אתה יכול לראות. אומר, אין. אין, עד היום אין. אין, אין קרמים של ערבים בשומרון. והקרמים של היהודים, איזה שפע ואיזה ברכה. זכיתי בעצמי לנטוע שם הקרם לפני חודשיים. כמעט, מה כמעט? רקדתי משמחה. אז כל ההפטרה הזאת שכולה עוסקת על קיבוץ גלויות, הנני מביא אותם ארץ צפון. מה זה ארץ צפון? רוסיה. וקיבצתי מירכתי ארץ. בם עיוור ופיסח, הרב הולד יחדיו, קהל גדול ישובו הנה. זה בדור שלנו, זה קורה בדור שלנו. זה קורה עכשיו, יהודים עולים מצרפת. פגשתי בשבת איזה אחד, אומר לי, יש לנו קהילה של צרפתים בנתניה, חוץ מהרב נקש. עוד קהילה, לא מספיק קהילה, צריך בכמה קהילות. השתבח שמו, קהל גדול ישובו הנה. בבכי יבואו, בתחנונים הובילם, הוליכם אל נחלי מים, בדרך ישר לא יקשלו בה. קהיתי לישראל לאב, לאפרים, בחורי הוא. מביא, לא? מה זה אפרים בחורי הוא? אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. מה שהבטיח יעקב ליוסף. אומר הקדוש ברוך הוא, זה מתקיים, זה יתקיים. זה מביא, אני אומר לכם, לקרוא את הפרק הזה, כל עוד פה לעשות את הלא זהב, זהב זה לא יספיק, יהלומים גם לא יספיק. כל הון שבעולם תשים על הפרק הזה לא יספיק. זה פרק, כשאתה קורא אותו, אתה אי אפשר שלא לרקוד, להתלהב, לאהוב את השם. אי אפשר. זה פרק פלא. אתה קוראים אותו בראש השנה. זה מה שקורה בראש השנה.
זה, הבן יכיר לי לפני אפרים, כי מדי דברי בו זכור אזכרנו, זה הפירוש זכור אזכרנו, הפרק הזה. כמה טוב שהשם זוכר אותנו, לא? דרך מה הוא זוכר אותנו? דרך תקיעת שופר. כך הגמרא אומרת. הוא במה? לשופר. השופר נועד לזיכרון. לכן אומרת הגמרא, הזכרנו את זה לפני שבוע, לכן תקיעת שופר זה כאילו אתה בקודש הקודשים. כיוון זה לזיכרון, אתיה כבפנים דמי. אתה כאילו בקודש הקודשים. אתה שומע תקיעת שופר? אפילו אתה בבית, אתה בסגר, אתה פה, אתה שם, לא משנה. אתה כאילו בקודש הקודשים. כי זה הפירוש הזיכרון. זה הפרק הזה. זה הפרק הזה. איך אפשר לקרוא אותו ככה? זה אנחנו בדור, לא היה דור שקרא את ההפטרה כמו שאנחנו קוראים אותה. 2000 שנה קוראים את ההפטרה הזאת, מה אומרים? יחזו עלינו. מה אנחנו אומרים? כי עין בעין יראו בישוב השם ציון. זה לא יאומן הדבר הזה, לא יאומן. לא, פשוט לא יאומן. אז זה ההפטרה שאנחנו קוראים אותה ביום השני. אני כבר מחכה להפטרה הזאת. לא יכול להתאפק. חכה לשמוע אותה. אתה שומע את הבעל קורא. מה זה? זה לא הבעל קורא קורא אותה. אם אתה תקשיב טוב, אתה תשמע את ירמיהו. תקשיב עוד יותר טוב, תשמע את הקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו. הרי זה דבר השם. הבעל קורא קורא. אבל מי שאמר את זה באמת זה ירמיהו. מי שאמר באמת זה הקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו. אתה שומע את דבר השם אתה שומע. דבר השם, כמה שהוא אוהב אותנו, אהבת עולם. איך אפשר לא לרקוד, איך אפשר לא להתעלף? שם ייתן כוח שלא נתעלף. טוב. עוד בדקות האחרונות נזכיר קצת עוד דברים של התפילה. אנחנו מזכירים לפני תקיעת שופר את העקדה. למה את העקדה? שתי סיבות, 3 סיבות. א', יש בה מלכויות. למרות שהמילה המלך לא מוזכרת שם, אבל אברהם מקבל על עצמו את דבר השם. קשה לו. אבל הוא מקבל מלכותו ברצון קיבלו עליהם. והשכם אברהם בבוקר, זה מלכויות. יש אברהם עושה את דבר השם, למרות שזה לא מסתדר לו. זה מלכויות. יש לנו גם שם זיכרונות. כי מה זה זיכרונות? מה אנחנו אומרים במוסף? ברוך אתה השם, זוכר הברית. נכון? זה זוכר הברית. ואנחנו אומרים בזה בתפילה כל בוקר, מתחילים את התפילה עם זה, שהקדוש ברוך הוא זוכר את הברית ואת החסד, את השבועה, ונשבעת על אבותינו. נכון? ככה אנחנו אומרים בכל שחרית, מתחילים את השחרית, שהקדוש ברוך הוא זוכר את הברית ואת החסד, את השבועה, זה ההתחלה של התפילה. נכון? הנה, קרא לכם. וזכור לנו, אדוני אלוהינו, אבות הקדמונים, את הברית, אברהם יצחק וישראל עבדיך, את הברית ואת החסד ואת השבועה שנשבעת על אברהם אבינו בהר המוריה. זה בעקדה. אז זה זיכרונות ושופרות. לא צריך לומר לכם. כל השופרות זה אלו של אברהם אבינו, זה האיל שהיה שם. אז יש לנו בעקדה גם מלכויות, גם זיכרונות וגם שופרות. אנחנו מזכירים את העקדה לפני תקיעת שופר, כי אנחנו רוצים להזכיר את הזכות של האבות, וגם בסוף הפיוט של העקדה, אנחנו אומרים דבר מאוד חשוב, אנחנו מזכירים את התפילה לגאולה, נכון? כי מה זה הגאולה? הגאולה זה להשלים את מה שנאמר בבי נשבעתי. נכון? אז כתוב בסוף הזה, לבריתך שוכן זבול ושבועה. שוכן בכוונה שוכן זבול בשמיים. זוכרה לעדה סוערה ונגועה, ושמה תקיעה, תוקעה ותרועה, וממילא, השם אתה שומע את התקיעות שלנו, השופר הקטן, לא השופר הגדול, השופר הקטן, בזכות התקיעה שאנחנו שומעים אותה, אמור לציון, בא זמן הישועה, ינון ואליה אני שולח.
עניין לשם של המשיח, כן? אליהו בא, מבשר את הגאולה לפני, מכין את השטח למשיח. לכן צריכים גם את ינון וגם את אליה. זאת אומרת, מה עושה תקיעת שופר? היא מעוררת. היא מעוררת וגורמת לקדוש ברוך הוא לתקוע בשופר. הרי הם קרן ישראל עמך. תקע בשופר גדול לחירותנו. יתקע בשופר גדול ובאו עובדים בארץ אשור. כי את שופר של כל יושבי תבל לשוכני ארץ, ישכון. כנסון השרים תראו איך את כל השופר תשקעו. אז צריך לשים לב למילים אלה שאנחנו אומרים אותם בעקדה. זהו אחי ורעי, כבר הגיע זמן הגאולה. אני רק הזכרתי קצת למה אני עושה את זה. כי ככה אבא לימד אותנו. אבא היה כל שנה, לפני ראש השנה, היה אומר לנו יש הלכה שאומרת שאדם צריך להסדיר את התפילה לפני שהוא מתפלל. ויש שואלים, למה אתה לא עושה את זה בשחרית, במנחה, בערבית, כל יום? טוב, אתה, את התפילות האלה, אתה זוכר אותם. אז אתה זוכר, לא צריך להכין אותם. אתה זוכר אותם. אבל תפילות של ימים נוראים, אנחנו אומרים אותם פעם בשנה. אולי שכחת, אולי לא התבוננת, אולי זה. צריך להכין את התפילה. ומה זה להכין את התפילה? תעבור על התפילה, תתבונן, תראה מה, כל, זה, כל מילה נשקלה בשקל הקודש. כל מילה שבחרו אותה, ראינו כמה דברים, אתה רואים עכשיו. לפעמים חכמים פירשו לנו, ויש ספרים שפירשו לנו, מה הפירוף של התפילה. הפירוף של התפילה, אז בגדול צריך לדעת, כן, שהגאולה של קידוש שם השם בעולם, מלכות שם השם בעולם, מתגלה דרך מלכות עם ישראל. מה שאנחנו מזכירים את זה בתפילה בשחרית בבוקר, אומרים את זה אחרי קריאת שמע של קורבנות, אנחנו אומרים את ה... אקרא לכם אותה. קדש שמך בעולמך, על עם מקדשי שמך. התגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיניים רבים דרך עם ישראל. השם מקדש את שמו בעולם על עם מקדשי שמך. ובישועתך מלכנו תרום ותרביע קרננו. קרן ישראל עמך תלויה בישועת הקדוש ברוך הוא. יש קשר בין מלכות השם למלכות ישראל. בין ישועת השם לישועת ישראל. בין קידוש שם שמיים לתן כבוד לעמך. הדברים האלה באים ביחד. לכן אנחנו כל התפילה, זה היסוד של כל התפילות של ראש השנה. היסוד, החיבור הזה שבין תקע בשופר גדול לחירותנו, לבין תקיעת שופר של ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון דור ודור הללויה. זה אותו שופר, זה אותה תקיעה, זה אותה פעולה, היא רצון. שמה שאנחנו כבר רואים, ימשיך, יתגדל, את צמח דוד עבדך, מהרה תצמיח בקרנו, תרום בישועתך, יהיה רצון, יחסו, יראו עינינו וישמח ליבנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה עם התשובות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה Thank you.